ערב טוב, קהל נכבד בבית. אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים כל כך לפתוח איתכם את המהדורה השלישית הדיגיטלית של פסטיבל ערבסק והמופע החגיגי לערב הפתיחה של הפסטיבל. תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. אני מקווה שאתם מוחאים כפיים גם בבית, כן? טוב, בנימה רצינית, הפסטיבל השנה עומד בסימן אירוע טרגי שפקד אותנו בדיוק לפני 30 יום. לכתו של אדם שהרבה דברים בוודאי קראתם עליו או שמעתם עליו, אבל אני יכול להעיד ממקור ראשון שהוא אדם שכולו היה לב ענק ועם חזון אמיתי לעיר הזו, למדינה הזו, לאנשים שהוא כל כך אוהב, לאזור הזה, לעולם הזה. הפסטיבל הזה עומד כולו בסימן זיכרון של אדם שבלעדיו הוא לא היה קיים מלכתחילה. כל הפסטיבל הזה היה יוזמה שלו, שהוא דחף במשך שנים. הוא גייס את כל אנשי הצוות שעמלים בשביל להרים אותו, גם במתכונות הרגילות וגם במתכונת הדיגיטלית, הווירטואלית הזו. אני מבקש מכאן לשלוח גם אל המשפחה וגם אל האיש עצמו, שאני רוצה להאמין שאולי איפשהו הוא יושב עכשיו בשמיים, מסתכל עלינו, מקשיב, צוחק ונהנה כל כך. מר מיכאל שטראוס היקר, זכרו לברכה, כמה אנחנו אוהבים אותך, כמה אנחנו מודים לך על הכל, וכמה אנחנו שמחים שאנחנו זוכים לחגוג את זכרך, כמו שאני בטוח שהיית רוצה. אנחנו נעבור מכאן אל ברכתו של ראש העיר אקו, מר שמעון לנקרי. בבקשה. שלום וערב טוב לכל חובבי המוזיקה האנדלוסית והערבית הקלאסית המצטרפים אלינו לשידורי פסטיבל הערבסק. זו כבר השנה השלישית שאנחנו מקיימים את הפסטיבל האומנותי הייחודי הזה כאן אצלנו באקו, אבל הפעם בצל הקורונה אנו מקיימים אותו רק בדיגיטל. ומה שיותר מצער מהאילוץ הזמני הזה, אנו מקיימים אותו בלי חברנו האהוב מיכאל שטראוס, זיכרונו לברכה, שהלך מאיתנו לעולמו לפני שבועות אחדים. מיכאל, אביו מולידו של הפסטיבל הזה והרוח החיה מאחוריו, היה ולעד גם יהיה אזרח כבוד העיר, ואדם שאהבנו והערכנו עד בלי די. הפסטיבל הזה הוא חגה של המוזיקה האנדלוסית, מנגינת תור הזהב של יהדות ספרד, שהפכה את הפיוטים ואת שירת הבקשות לחלק מסידורי התפילה היהודי ולנחלת כלל גדול של הצעירים. והוא גם חגה של המוזיקה הערבית העשירה שהתפתחה במשך מאות שנים ממרכזי אסיה שבמזרח ועד חופי צפון מערב אפריקה שבמערב, והיא מנוגנת לצידה של האנדלוסית וגם ממש משולבת בתוכה. אנחנו גם מבינים שכמו שהחיים ביחד, גם השילוב והתרבויות והמוניות הזה זקוק לטיפוח ולהשקעה, ולכן אנו נחושים להמשיך לקיים את הפסטיבל למרות אתגר הקורונה, ונמשיך לקיים אותו גם בשנים הבאות בעזרת השם, בהופעות ציבוריות ולא בשידורי דיגיטל. אני רוצה להודות לשר התרבות מר חילי טרופר, למנהל האומנותי של הפסטיבל תום כהן, ולמנכ"ל הפסטיבל מר אלברט בן שלוש, על הרמה המקצועית הגבוהה של הפסטיבל, שמכבדת גם את המוזיקה וגם את המאזינים לה. אני מאחל לכולכם האזנה נעימה ומקווה לפגוש את כולכם שוב במופעי הפסטיבל שנקיים ברוב עם גם בשנה הבאה. תודה וערב טוב. תודה רבה לראש העיר, מר שמעון לנקרי. והנה אנחנו ממשיכים עם המופע שלנו. למעשה פותחים, מה שהיה עד עכשיו היה רק טעימה ככה בשביל לגרות לכם את הבלוטות הטעם והרגש. המופע הערב הוא מופע שאנחנו קוראים לו פסקול חיינו, ולמעשה הוא עוסק בדיוק בחיבור הזה שאנחנו חיים אותו כל הזמן בין מזרח למערב. שירים מכאן ומכאן שפגשו ביצוע כזה בשפה הזו, בשפה אחרת. יש איתנו ארבעה סולניות וסולנים נפלאות ונפלאים הערב.
ולפתיחת הערב, סתם בגלל שאצלנו בתזמורת נהוג תמיד להתחיל עם המנה העיקרית, אני מתכבד להזמין לכל מחיאות הכפיים שלכם בבית, את האחד והיחיד, אדם שכל פעם מחדש תענוג לפגוש אותו על הבמה שלנו, בין אם יש קהל, בין אם אין, בין אם אנחנו רק שני האנשים היחידים בחדר. זיו יחזקאל, בבקשה. على بال ما تجيني وتهني
طمعني بقربك اه ووعدني طمعني بقربك اه ووعدني يا مسافر بعيد عني وتشغلني זה באמת שיר שמתאים ללכתו של אדם אהו אהוב וקרוב يا مسافر وحدك وفيتني ليه تبعد عني انا بتوخ شتشبعكم مكيره جرح السنين
متغربي نحنا متغربي تجري السنين واحنا جرح السنين ما حد قال عن خبر فرحنا ولا حد جاب منا كلمة تريحنا تريح ما حد قال عن خبر فرحنا ولا حد جاب منا كلمة تريحنا تريحنا بس اما تيجي وانا احكي لك عاللي جرى وامسح دموعي بمنديلك اللي جرى بس اما تيجي وانا احكي لك عاللي جرى وامسح دموعي بمنديلك عاللي جرى Oh,
يا حبي يا ليلي يا جرحي يا حبي Thank you.
سوى هو ماشي في البلاد سوى والخطوة بيني وبين حبيبي برا مشوار بعيد بعيد وانا فيه غريب اللي قرب والنهار خطوة بيني وبين حبيبي برا مشوار بعيد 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 وانا وانا في غريب النهار روى وإن لقاكم حبيب سلموا لي عليه وإن لقاكم حبيب مراني عاملة ايه الغربة فيه وان لقاكم حبيبي سلموا لي عليه وان لقاكم حبيبي سلموا لي عليه طمنوني الاسمراني عاملة ايه الغربة طمنوني الأسمراني عاملة ايه الغربة فيه سواحوا وانا ماشي ليالي سواحوا ولا دام بحالي سواحوا في الفرقة يا غالي سواحوا ايه اللي جراني سواحوا وانا ماشي ليالي سواحوا ولا دام بحالي سواحوا بالفرقة يا غالي سوا وإيه اللي جقرالي وسنين وسنين وأنا دايب جوا حي عايز أعرف بس طريقه منين وسنين وأنا دايب جوا حي عايز أعرف بس طريقه منين Thank you.
عليك وصيتك وصين وصين يا شاهد عليك وتحكي له علي بيا واللي قسيته بلاقي تحكي له وسنين وانا دايب جوعا عايز اعرف بس طريقي ومني وسنين وانا دايب جوعا عايز اعرف بس طريقي ومني مني مني הזמרת הבאה שתעלה היא בחורה צעירה שיש לה יכולת באמת נדירה לקחת אותך בעזרת הקול שלה למקום אחר לחלוטין. היכן שאתה נמצא באותו רגע, כלומר המציאות הופכת להיות רק איזו אשליה כזו, ואם אתה נותן לעצמך או נותנת ללכת עם ההרגשה, אז מהר מאוד אנחנו נמצאים במקום אחר שבו הזמן הולך לאט יותר ומתוק יותר. אני מתכבד להזמין אל הבמה בחורה שאני מקווה שתעשה איתנו עוד הרבה הופעות כאלה, ותענוג ענק להופיע איתה כאן בפסטיבל ארבסק השלישי. סמה שופני, בבקשה.
Thank you.
נכון שכל הפסטיבל הזה, מראשיתו ועד סופו, מוקדש למיכאל שטראוס, זיכרונו לברכה, אבל הייתי רוצה גם, בנימה אישית, להקדיש רגע אחד ממני אליו. כי למעשה לא ידעתי שהפעם האחרונה שבה אמרנו להתראות, תהיה הפעם האחרונה באמת. וכפי שאמרתי לכם בתחילת הקונצרט, אני בטוח, אני משוכנע בכל ליבי, שאם הייתה דרך אחת שבה הוא היה רוצה שנכבד את זכרו, זה בשמחה ובמוזיקה. היצירה הבאה היא אחת היצירות שניגענו הכי הרבה פעמים בתזמורת, והיא מתאימה כמו כפפה ליד לפסטיבל ערבסק. והשילוב בעיבוד בין מזרח למערב הוא בדיוק, אבל בדיוק, מה שמיכאל שאף שיהיה פה. היצירה נקראת חטוות חביבי בערבית, כלומר פעמי אהובי, צעדי אהובי. ונקדיש אותה מכל הלב לזכרו של מר מיכאל שטראוס, זיכרונו לברכה. Thank you.
תודה רבה רבה. זמרת הבאה שתעלה, זה מצחיק לדבר ככה בלי שיש קהל באמת. הזמרת הבאה שתעלה, לא כאילו וידועים של אהבה למצלמה. היא זמרת שאני באופן אישי מאוהב בה כבר שנים. אמיתי. עוקב בהערכה רבה אחרי כל מה שהיא עושה, לפני שהיא הייתה מפורסמת, כשהפכה למפורסמת, תוך כדי ההצלחה הגדולה. וזה פשוט תענוג אמיתי להגיע אל העיר עכו, ולדעת שתופיע איתנו על הבמה כוכבת אמיתית, שתראה לילדות ולילדים של עכו, בתור מישהי שנולדה, גדלה וחיה כאן, מה הן יכולות ויכולים להיות, אם רק יאמינו בעצמם וישקיעו חזק חזק בכישרון שלהן ושלהם. אני מתכבד להזמין לכל מחיאות הכפיים של כולם בבית, כן? דיר בלק, אנחנו בודקים אחר כך נוכחות. אחת ויחידה. לינה מחול, בבקשה! Oh,
أنا
بحيره والشارع غريب تيجي هاك البنت من بيت العتيق ويقول لها انطريني وتنطر على الطريق ويروح وينساها وتدبل بالشتيق حبيتك بالصيف حبيتك بالشتيق نظرتك بالصيف نظرتك بالشتيق وعيونك الصيف وعيون الشتيق عطيتني رسالة كتبها حبيبي بالدمع الحزين فتحت الرسالة حروفها ضايعين وما رأيت أيام وغربتنا سنين وحروف الرسالة ما حيها الشتيم حبيتك بالصيف حبيتك بالشتيق نظرتك بالصيف نظرتك بالشتيق وعيونك الصيف وعيون الشتيق לינה מחול!